רגע לי, רגע לך, כתבה ריקי זקן. יש רגע לעזור לאחר, יש רגע משחרר, בוא עוזרים לך. יש רגע להקשבה, להתרכז באהבה. יש רגע אחר שבא, בוא מקשיבים לך. יש רגע מסוים לעורר את כולם, לשיר במקלה. יש רגע של סולו, רגע משלך. יש רגע סי, יש רגע לה, יש רגע למחול, סי לה סול. רגע קטן, רגע גדול. רק תאהב כל רגע, עד כמה שאתה יכול.